אנחנו תמיד שם, כל חג וכל חופשה. יורדים מהמטוס, אוספים את המזוודה, ורק מחפשים להגיע הביתה כמה שיותר מהר. נהגי המונית יודעים שאין לכם הרבה ברירות, ולכן מנצלים את המצב לטובתם. אין, מה אני אגיד לו? אין לי אפשרות לעשות כלום, אחי. מה זה למה? תגיד לו, מה אני אגיד לך? זה כבר עניין שלך. לא, יס, פרנס, גרסיאס, מעלית, אלי גייטור. שלחנו את למד שתשחק עוד לקוחה פריירית, בשביל לבדוק את השיטות השנויות במחלוקת של נהגי המונית. שלום, מה קורה, מונית? מונית, בבקשה, אין בעיה. איזה מזוודה אחת, נכון? כן. אין בעיה. לאן את צריכה? בת ים. בת ים? כן. את נראית לי בן אדם של בת ים. כמה סגרנו? 400? כן. 400. אבי, בוא בבקשה, תפל בה. אהלן, מה קורה? אתה כאילו מחליף אותך. אני כבודי במקומי מונח. הנה, בדיוק אבי עכשיו לוקח אותך. בסדר? יופי, אין בעיה, אין בעיה, הוא לוקח אותך. טוב, אני אדבר. אביאל, אני כבר בא, אני לוקח אותך. היי, יוסי, בת ים? יוסי. אני נוסע, יוסי. אני לא מבין, יש לך בעיה הבוקר? לא, אני רוצה לעבוד. יפה, אתה עובד. אני צריך להביא פרנסה לילד, האישה. אתה לוקח 400 נסיעה, כן? נו. אני מקבל 400. זה הכל, יפה. לא יודע מה קורה עם המדינה הזאת, לא מבינים שאתה קורא להם. יאללה. מונית. יא המלכה שלי. יאללה. חג שמח, מותיק. יאללה, ביי ביי. מונית. עזריאל. בסדר, אין בעיה. רוצה לראות קסם? אופה. הנה, בבקשה, נפתח. בטח, מה זה? איזה איום. עמידר, נכון? כן. 400 סיכמנו, כן, סופי, הכל בסדר, יאללה, מתחילים לנסוע. רגע, שנייה. אולי תפעיל מונה? מה? כאן התירוצים של נהג המונית מתחילים, והוא מנסה להסביר בכל דרך אפשרית למה אין צורך במונה, למרות שעל פי חוק הוא מחויב להפעילו. כמובן שחסרנו מכם את המילים הקשות. רחוב עמידר גם עם כל השיפוצים שם של הרכבת הקלה, אני אומר לך שזה המחיר הכי טוב שאת יכולה לקבל. מה אנחנו חושבים על זה, על המילה הזאת מונה? מונה? מה זה מונה? מה פתאום מונה? מה זה מונה? את מבין? לא, מה פתאום? בבקשה. לא, תגיד לה שלא יודעת מה טוב לה, תגיד לה מה פתאום, לא יודעים כלום. בבקשה, זה יואבי, וזה הבנו. מונה, אתן להם יותר כסף. אולי בכל זאת מונה. מונה. עוד פעם אנחנו אומרים מונה? סבבה, אין בעיה, אני אפעיל לך מונה, אבל... מה הבעיה? מה קורה? המונה, מה הוא עושה? הוא לוקח את כל האנרגיה של הרכב, אוקיי? תגביר לי רגע, בוא נראה, תגביר את הסיפור. הפעלתי לך, רגועה? יופי, אין בעיה. וואי וואי, הרכב נוסע על 20. מה אני אעשה? בבקשה, מה זה מזוודה אחת? כן. בבקשה, כמה זה יוצא לך? את נראית בת ים, פרצוף של בת ים את נראית לי. האמת ש... כן. כן? בוא, בבקשה. תעזור אותם. סליחה.